הגמרא דף י"ב. הגמרא כעת עוסקת בסתירה שראינו בעמוד הקודם בין שתי ברייתות. שברייתא אחת כתוב בה שבית הכנסת מטמא בנגעים, וברייתא שנייה כתוב בה שבית הכנסת לא מטמא בנגעים. והגמרא תרצה שלושה תירוצים כמו שראינו בסוף העמוד הקודם וגם בתחילת העמוד שלנו. התירוץ השלישי אומרת הגמרא שיש לחלק בין בית כנסת שנמצא בכרכים לבין בית כנסת שנמצא בכפרים. בית כנסת שנמצא בכרכים הוא לא מקבל טומאת נגעים, בית כנסת שנמצא בכפרים כן מטמא בטומאת נגעים, ועל כך הגמרא באה ומקשה. אומרת הגמרא, שאלה, בית הכרכים אין מטמא בנגעים, האם בית כנסת של כרכים לא מטמא בטומאת נגעים כמו שתירצת? נתניה, כתוב בתורה הקדושה, אחוזתכם. מה הכוונה אחוזתכם? הפסוק אומר, ונצאתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. אחוזתכם, למדנו מכאן, אחוזתכם מטמאה בנגעים, כלומר, מה שנאחזנו בה, כלומר, מה שקיבלנו אותה, וזה התחלק לשבטים, זה נקרא אחוזה, זה מטמא בנגעים, ואין ירושלים, שירושלים כידוע, לפי אותה שיטה, לא מטמאת בנגעים, כיוון שירושלים לא התחלקה לשבטים. בכל אופן, מה אנחנו רואים? אמר רבי יהודה, על דברי הברייתא הזאת כתוב, אני לא שמעתי אלא מקום מקדש בלבד. כלומר, רבי יהודה אומר על דברי הברייתא, כלומר, אני לא מסכים שכל ירושלים לא מטמא בנגעים. רק בבית המקדש זה המקום היחיד שלא מטמא בנגעים. בכל אופן, הגמרא אומרת, בתי כנסיות ובתי מדרשיות מטמאים בנגעים ואף על גב דכרכים נהיינו. כלומר, ירושלים הרי נקראת כרך. וכל ירושלים, חוץ מבית המקדש, כן מטמא בטומאת נגעים לפי רבי יהודה. ויש להכריח שגם כן הברייתא הקודמת, שהיא בעצם שיטת הסתם, כשזה שיטת הנקמה, זה גם כן רבי יהודה. למה? ככה תוספות מסבירים, כמו שלא מצאנו מי שחולק בתנא הזאת, בברייתא הזאת, רק רבי מאיר ורבי יהודה, לכן יש להכריח שמה שכתוב בברייתא, בעמוד הקודם, שזה שיטת חכמים, זה שיטת רבי יהודה בעצם. בכל אופן, מה אנחנו רואים? שאותו רבי יהודה סובר, שבית כנסת של כרכים, כן מטמא בטומאת נגעים. למה? כי דווקא בית המקדש, הוא לא מטמא בנגעים. מה הדין של כל ירושלים שנקראת כרך? כן מטמא בטומאת נגעים, וזה סתירה על התירוץ. אומרת הגמרא, תירוץ לכך, אימא, אמר רבי יהודה, אני לא שמעתי אלא מקום מקודש בלבד. כלומר, התיקון הוא כך. כלומר, שרבי יהודה בא ואומר, אני לא שמעתי אלא מקום מקודש בלבד. כלומר, כל ירושלים כן תטמא בטומאת נגעים, אבל מקום מקודש, שזה בתי כנסת, וכל שכן בית המקדש, זה אכן לא יטמא בטומאת נגעים. למה בית כנסת לא יטמא בטומאת נגעים? כיוון שזה נקרא בית כנסת של כרכים. אז אם ככה, תירוץ עומד נכון. אומרת הגמרא, במה יקא מפליגי? כלומר, במה יש מחלוקת פה בברייתא שכעת ראינו, האם ירושלים מטמאת בנגעים, או ירושלים לא מטמאת בנגעים, במה יסוד המחלוקת שלהם? אומרת הגמרא, תנא קמא סבר, ירושלים לא נתחלקה לשבטים. וכיוון שהתורה הקדושה אמרה אחוזתכם, ממילא ירושלים לא נקראת אחוזה, לכן אין בזה דין של טומאת נגעים בכלל. ורבי יהודה סבר, ירושלים כן נתחלקה לשבטים, ממילא כיוון שנתחלקה לשבטים, לכן יש בה דין של טומאת נגעים, חוץ ממקום המקודש של בתי כנסת ובית המקדש. אומרת הגמרא הקדושה, ובפלוגתא דעני תנאי, כלומר, חכמים ורבי יהודה בברייתא הקודמת נחלקו במחלוקת שכבר נראה אותה, שזה תלוי בעצם איך נתחלקה בית המקדש, כלומר לאיזה שבטים. תניא, מה היה בחלקו של יהודה? כלומר, מה היה בחלק של יהודה? אומרת הגמרא, כלומר, יהודה ובנימין הם שתי אלו שהתחלקו בבית המקדש. אומרת הגמרא, הר הבית, הכוונה, כל השטח של הר הבית, שזה בעצם מחוץ לאזור הזה, זה נקרא הר הבית פה, במקום הזה נקרא בעצם העזרות ובית המקדש, הכוונה מחוץ לזה, שזה כל השטח, שזה 500 אמות על 500 אמות, זה נקרא הר הבית, שזה היה בשטח של יהודה. ועוד, והלשכות, הכוונה, לשכות, הכוונה של מה שנמצאים בצד, בצדדים האלו של העזרה, זה לשכת השמנים, לשכת המצורעים, לשכת העצים, לשכת הנזרים, כל המקומות האלו. והעזרות, הכוונה, שלושת העזרות של בית המקדש. מה הכוונה שלושת העזרות? בבית המקדש היה לנו את עזרת נשים, עזרת ישראל ועזרת כהנים, שזה עד המזבח, כל המקומות האלו היה בשטח של יהודה. ומה היה בחלקו של בנימין? אולי היה אולם, שזה היה השטח הזה שזה אולם, ואיכל, כוונה גם כן איכל, ובית קודשי הקודשים, כלומר, מכאן ואילך, כל השטח הזה, זה היה שטח של בנימין. ורצועה הייתה יוצאה מחלקו של יהודה, ונכנסת לחלקו של בנימין, ובה היה מזבח בנוי, כלומר, היה מצד של יהודה, נכנסת לתוך חלקו של בנימין, ושם היה את המזבח. כלומר, המזבח בעצם, שם היה בעיקרון בחלקו של בנימין, והיה פה מין רצועה שהייתה יוצאת מחלקו של יהודה, כמו שכבר נראה בעצם, שזה לקח חלק מהשטח של יהודה, קיבל את זה בנימין. ובנימין הצדיק היה מצטייר עליו כל היום לבולעה. כלומר, בנימין הצדיק רצה כל יום לבוא ולקחת את הרצועה הזאת. הכוונה בזה כך. כלומר,
הרצועה שאנחנו אומרים, זה הרצועה שנמצאת פה, בצד הזה, שאחרי עזרות כהנים, שאומנם פה בעצם זה חלק של יהודה עדיין, אבל פה בעצם השטח הזה, כיוון שבנימין קיבל הבטחה שהמזבח יהיה בחלקו, אז כלומר רצועה, שזה בעצם השטח הזה, היה יוצאת מחלקו של יהודה, כלומר כביכול לקחו לו את זה, ונכנסת לחלקו של בנימין, כלומר בנימין הוא זה שקיבל את כל השטח הזה, כיוון שהמזבח הוא ממוקם בדווקא בחלק של בנימין. בנימין הצדיק, כלומר בנימין בן יעקב, היה מצטער עליה לבולעה בכל יום שנאמר, חופף עליו כל היום, לפיכך זכה בנימין, כלומר מרוב הרצון שלו והכיסופים שלו, שהוא רצה שהמקום הזה יהיה בדווקא בחלקו, זכה בנימין הצדיק ונשא ושפיכזן לגבורה, כלומר הוא כביכול מארח את קודש הקודשים, ששם נמצאת השראת השכינה כידוע תמיד, וכשנאמר, ובין כתפיו שכן, כלומר המקום הזה זה בין הכתפיים כביכול שמושאל, שם שכן, שם יש את השכינה, בכל אופן זה מה שאנחנו רואים. אומרת הגמרא הקדושה, והייתנה, כלומר, התנה הזה שעכשיו נראה כעת, סבר ירושלים לא נתחלקה לשבטים. כלומר, תנה אחת, כמו שעד עכשיו ביארנו, ירושלים התחלקה לשבטים, חלק אחד, המזרחי שבו, זה היה חלק של יהודה, החלק השני, זה היה של בנימין, וכמו שראינו שגם בתור בית המקדש בעצמו, היו פה חלוקה בין יהודה לבין בנימין. אומרת הגמרא, והייתנה, התנה שכעת נראה, סבר ירושלים לא נתחלקה לשבטים. בכלל לא היה חלוקה של שבטים בירושלים, ירושלים הייתה נקראת של כל עם ישראל, לא מיוחד לשבטים. דתניה. אין מזכירים בתים בירושלים, כלומר, אסור להזכיר בתים בירושלים, למה? כיוון אמנם שאתה יש לך בית, אבל פלשת על זה שלא בצדק, זה לא בית שלך, זה בית של כל עם ישראל, אסור לך להזכיר את זה לעולי רגלים. לפי שאינה שלהם, כלומר ירושלים היא לא של מי שנגר שם, זה של מי שכל עם ישראל. רבי אלעזר אומר, אף לא מיתות, כלומר, רבי אלעזר מוסיף על תנא קמא ואומר, כלומר, לתנא קמא לכאורה היה מותר להזכיר מיתות. כלומר, מיטה פרטית שאני הבאתי אותה, מותר לי להזכיר אותה לצורך עולי רגלים. זה דעת תנא קמא. רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, אפילו מיתות אסור לך. למה? כיוון שאותו המיתות, איפה אתה ממקם אותם? ממקם אותם על השטח ששייך לכל עם ישראל. כמו שאדם לצורך העניין יבוא בחצר של מישהו, ישים שם מיטה, יגיד, אני רוצה דמי השכרה על המיטה הזאת. זה לא מיטה שלך בכלל, זה לא מקום שלך. אפילו שהמיטה היא פרטית שלך, לכן רבי אלעזר ברבי צדוק סובר שאין דבר כזה. כלומר, גם המיטות אסור לך לבוא להזכיר. לפיכך, כיוון שגם כן לא קיבלו בכלל שכר, כלומר, עולי הרגלים היו באים מתארחים בירושלים בחינם, לפי שיטת אותה תארה, כיוון שאסור לך לקבל על זה שכירות. אז מה עושים? אורות קודשים, בעלי ושפחזינים, נוטלים אותן בזרוע. הכוונה, בעלי הבית שהיו בתים בירושלים, כמובן שהם היו מארחים את עולי הרגלים בחינם, מה היו מקבלים כשכר, כך תקנו להם חכמים, שיקבלו את האורות של הקודשים כשכר בשבילהם. בכל אופן, מה אנחנו רואים? זה שני הברייתות. הברייתה הראשונה שראינו שירושלים נתחלקה לשבטים זה שיטת רבי יהודה. והברייתה הזאת שעכשיו קראנו, זה סוברת שירושלים לא נתחלקה לשבטים, זה שיטת תנא קמא, לכן שהוא סובר שירושלים בכלל לא מקבלת טומאת נגעים. אמר אביי, אביי לומד מידת דרך ארץ מאותה תקנה שחכמים תקנו לאותם בעלי בתים בירושלים שהיו מקבלים את האורות, מכאן יש ללמוד שמאמינה אורך ערה, כלומר יש דרך ארץ למשבק איניש גולפה ומשכנה למשקה לאושפיזה. מה הכוונה בזה? כלומר, כאשר אתה הולך להתארח אצל האדם, אז תשאיר לו משהו, מה תשאיר לו? לפחות את החבית יין ששתית שם, שאתה אומנם הבאת את החבית יין מעצמך, תשאיר לו את החבית שהיא תישאר שלו רקע. משקה, מה הכוונה? בעצם האור, אתה הלכת ושחטת שם בהמה, לפחות תשאיר את האור לבעל הבית, כלומר איזו תמורה מסוימת על כך שהוא יריח אותך. אומרת הגמרא הקדושה כך. אז בכל אופן, כמו שראינו, יישוב של הברייתות, בעצם זה גם כן יישוב של התנאים, וכעת הגמרא חוזרת למה שאמרנו בתחילת העמוד. ראינו בתחילת העמוד בצירוץ השלישי, שיש לחלק בין כפרים לבין כרכים. בכפרים, כמו שראינו, רבי יהודה סובר שזה מטמא בטומאת נגעים, וכרכים, רבי יהודה סובר שזה לא מטמא בטומאת נגעים, וכעת הגמרא תבוא ותקשה על כך. אומרת הגמרא הקדושה, בתי כפרים, מי מטמא בנגעים? האם כפרים, בתי כנסיות שם בכלל מקבלים טומאת נגעים, כלומר לשיטת רבי יהודה? נתניה, כתוב בתורה הקדושה, לאחוזה, כתוב, כי תבואו אל ארץ כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה. מה זה לאחוזה? עד שיכבשו אותה. כלומר, בא להגיד לנו שעה שיכבשו אותה, כי הרי ידוע שהיו 14 שנים ראשונות שנכנסו לארץ ישראל, 7 ראשונים נלחמו, 7 אחרונים חלקו את הארץ, בכל אופן, עד שיכבשו אותה, כלומר, עד סוף 7 שנים, עדיין אין דין של טומאת נגעים.
כבשו אותה ולא חילקו לשבטים. כלומר, בשבע השניות שאז כבר כבשו, כבר ירושלים הייתה בידי עם ישראל, אבל עדיין לא התחלק לשבטים, או חילקו לשבטים ולא חילקו לבית אבות. כלומר, כל אחד ואחד, כל שבט, למשל, דוגמה, החלטנו שפה זה שבט יהודה, פה שבט בנימין, וכן על זה הדרך בשבטים, אבל עדיין לא חילקו אותה לבתי אבות. מה כמובן לבתי אבות? למשפחות. או חילקו לבית אבות, ואין כל אחד ואחד מכיר את שלו. כלומר, למשל, דוגמה, כבר קיבלו, החליטו שמשפחה פלונית משבט בנימין יהיה בשטח הזה, משפחה פלונית משבט יהודה יהיה בשטח הזה, אבל עדיין כל אחד ואחד מהגברים עדיין לא יודע איפה, כי בסוף כל סוף קיבלת שטח, אבל עדיין הבית אב יש בו גם כן משפחות מסוימות. עוד אחד, כל אחד לא יודע מזה, מה הדין? מניין שגם כל אלו הן דין של תומת נגעים, תלמוד לומר, ובא אשר לו הבית. מה שלמדנו מפה, מי שמיוחד לו, יצאו אלו שאין מיוחדים לו, כלומר, דווקא אדם שהוא בא לבית ספציפית, יכול להגיד, זה הבית שלי שקיבלתי אותו באחוזה, והבית הזה, כנגע נראה לי בבית וכולי, אז זה אנחנו אומרים שיש את זה תומת נגעים. אבל, כאשר מדובר בבית, שאדם לא יכול למקד את הכהן, להגיד לו, תשמע, זה המקום שלי, ופה יש פה דין של תומת נגעים. למשל, דוגמה, איפה זה? בבית הכנסת של כפרים, או בכל בית הכנסת אחר. אפילו שיש פה בעלים משותפים על אותו בית כנסת, כי בית כנסת של כפר, אבל שום אחד מהבית הכנסת לא יכול לבוא להגיד לכהן, כנגע, נראה לי בבית, כי המקום הזה הוא לא מבורר לך. אומרת הגמרא הקדושה, אם כך קשה על התירוץ השלישי שתירצת שבבית כנסת של כפרים אתם מטמאים בתומת נגעים, אלא מחברת כדי שנין מעיקרה. מה הכוונה? מה שתירצנו בתירוץ השני. אמרנו שיש לחלק שבית כנסת, מה שפעם אחת ראינו שהוא נטמא בתומת נגעים, פעם אחת ראינו שהוא לא נטמא בתומת נגעים, יש לחלק האם יש לו בית דירה לחזן או אין בית דירה לחזן. אם יש בית דירה לחזן זה כבר נקרא בית ספציפי של בן אדם, הוא יכול לבוא להגיד, הובא אשר לא הבית. כלומר, הוא יודע כבר איפה המקום שלו. ומה שראינו שבית כנסת לא מטמא תומת נגעים, זה כל סוג בית כנסת כאשר אין לו בית דירה לחזן. עומד אמר הקדושה, עמדנו במשנה ומתקינים לו כהן אחר. אמרנו שצריך להתקין לו כהן אחר, שמה יערה פסול בכהן גדול המקורי, לכן צריך להתקין לו כהן אחר. כעת הגמרא תסביר לנו לגבי דין של חינוך הכהן. הכוונה בזה כך, כל כהן גדול שמתמנה לעבודה, צריך לתת לו שמן המשחה, בזמן שהיה שמן המשחה, עד מתי זה היה? עד שהיה זמן של יאשיהו המלך. אחרי יאשיהו המלך, שהוא גנז את שמן המשחה, צריך לתת לו חינוך על ידי ריבוי בגדים. כלומר, הוא צריך לרבות בגדיו, כוונה ללבוש 8 בגדים, ובכך יעשה איזה עבודה מסוימת, וזה מה שמחנך אותו לעבודה, זה נקרא חינוך של הכהן הגדול. כעת הגמרא תשאל שאלה, מה הדין כאשר קרה מקרה, והכהן גדול ביום הכיפורים, הכהן גדול הכוונה המקורי, נטמא. כעת תביא כהן מחליף, כלומר אותו אחד שהתקנו אותו. מתי אתה תחנך אותו? כלומר, תשים לו 8 בגדים, באיזה מין עבודה תחנך אותו? זה הגמרא תברר כעת. אומרת הגמרא, פשיטה, הרע בו פסול קודם תמיד של שחר. הכוונה כך, אם קרה שהכהן הגדול המקורי נפסל, כלומר נטמא וכדומה, לפני קורבן תמיד של שחר. אומרת הגמרא, מחנכין אותו בתמיד של שחר, כלומר, יבוא הכהן הגדול, המחליף, ילבישו לו 8 בגדים, והוא יעבוד את עבודת התמיד של שחר, ועל ידי כך הוא נקרא מחונך לכהונה. מצוין. שואלת הגמרא שאלה, מה יהיה הדין כאשר אחרי תמיד של שחר, שכידוע כבר היו לובשים בגדי לבן, כמו שנראה גם כן לקמן, כלומר הוא פושט בגדי זהב ולבש בגדי לבן, פה בעצם אין פה חינוך ב8 בגדים. למה? כיוון שה8 בגדים זה לא מיוחד לכהן הגדול, אבל בגדי לבן זה דומה לכהן הדיוט, ואין בזה דין של חינוך, וזה מברר את הגמרא כעת. אלא, הרע בו פסול אחר תמיד של שחר במה מחנכין אותו, כלומר, במה נחנך את אותו הכהן הגדול המחליף. אומרת הגמרא, אמר רב עזרא בר אבא, באבנת, הכוונה בזה כך, כיוון שהאבנת של הכהן הדיוט והכהן גדול ביום הכיפורים זה אבנת שונה, משום כך, אנחנו משנים, שמים לו אבנת, שזה בעצם בגד מיוחד לכהן גדול ביום הכיפורים, ועל ידי כך הוא מתחנך. אומרת הגמרא הקדושה, האניחא למאנדא אמר, אבנתו של כהן גדול, זהו אבנתו של כהן הדיוט, מובן. הכוונה בזה כך. במשך ימות השנה, כמו שכבר ראינו לעיל, נחלקו תנאים, האם האבנת של הכהן גדול זה גם אותו גם כן האבנת של כהן הדיוט. אז לכן, ביום הכיפורים מובן שהוא מקבל אבנת מיוחד לכהן הגדול ובזה אתה מחנך אותו. כי כל השנה הכהן גדול וכהן הדיוט לובשים ביחד את אותו אבנת. בכיפור אני נותן לכהן גדול, כמו שלמדנו פרשת החרמות, אני לומד לו, נותן לו אבנת של בוץ, וזה בעצם מה שמחנך אותו לכהונה. אלא למאן דאמר אבנתו של כהן גדול, לא זהו אבנתו של כהן הדיוט, הכוונה בזה כך. כלומר, במשך ימות השנה, הכהן גדול לובש אבנת שעשוי מכליים. והכהן הדיוט לובש אבנת שעשוי מבוץ.
וזה מה שאתה נותן לכהן הגדול ביום הכיפורים ללבוש. אם כך, לפי השיטה הזאת שאומרת שמשך ימות השנה האבנתים שונים, ואם כך בכיפור, כאשר הכהן גדול בא ולובש בגדי לבן, שזה כולל גם כן את האבנת של הכהן אדיוט, אומרת הגמרא, מה יקל למימה? הרי במה אתה מחנך אותו? הרי עכשיו הכהן גדול לא לובש בגדים מיוחדים של הכהן גדול, הוא לובש בגדים שהם מיוחדים גם כן לכהן אדיוט. איך אתה מחנך אותו? אמר אביי, לובש שמונה ומהפך בצינורה. מה הכוונה בזה כך? אם קרה מקרה שהכהן הגדול נפסל, כעת הבאנו כהן גדול אחר, וזה אחרי תמיד של שחר, מה עושה? נותנים ראשית כל לכהן הגדול המחליף ללבוש שמונה בגדים, הוא מהפך בצינורה, הכוונה בזה, הוא בא והופך איברים על גבי המזבח. עכשיו להפוך איברים על גבי המזבח זה נקרא עבודה, כמו שכתוב שאם זר יעשה אותה הוא חייב מיטה, כיוון שזה עבודה לכל דבר, וידי כך בעצם הוא מתחנך, ואז הוא פושט בגדי זהב ולובש בגדי לבן ועושה את שער עבודת היום. וכדי רבונה, דאמר רבונה, זר שהפך בצינורה חייב מיטה. כך הוא סובר, כיוון שבעצם היפוך איברים נחשב כמו עבודה של בית המקדש. אומרת אמרה, תירות שני ורב פאפה אמר, ואנחנו עוברים לדף י' ב' עמוד ב'. עבודתו מחנכתו. מה הכוונה בזה כך? כלומר, כיוון שעבודת יום הכיפורים קשרה רק בכהן גדול ולא בכהן אדיוט, לכן עצם זה שאתה יכול רק להעביד את הכהן הגדול, זה מה שמחנך אותו, למרות שהוא לא לובש בגדים מיוחדים. מאיפה יש לנו הוכחה שגם עבודה יכולה לחנך? מלותניה, כל הכלים שעשה משה משיכתן מקדשתן, מכאן ואילך עבודתן מחנכתן. הכוונה בזה כך. הכלים שהיה בזמן המשכן, כלי המקדש, משה רבנו משך עליהם שמן המשחה. לאחר מכן, כבר לא היה צריך למשוך עליהם שמן המשחה. מאותו זמן, כל פעם שהם מביאים כלי שרת חדש, לא מושכים אותו שוב פעם שמן המשחה, אלא העבודה שעשו איתו, זה מה שמחנך אותו לעבודה. אומרת הגמרא, חנמי, עבודתו מחנכתו. כלומר, כמו שמצאנו בכלי שרת, שכלי שרת של המשכן, כאשר פעם שנייה, כיוון שהעבודה הייתה רק שרה בהם, וזה מה שחינך את הכלי שרת, גם כן פה, כיוון שזה קשר רק בכהן הגדול, אם ככה עבודתו מחנכתו, ולמרות שהוא לא ילבש בגדים ספציפיים לכהן גדול, עדיין העבודה שלו מחנכת אותו. אומרת הגמרא, קטע רב דימי אמר, אבנתו של כהן אדיוט, רבי ורבי אלעזר ברבי שמעון נחלקו בו. כלומר, מהו האבנת של הכהן אדיוט במשך ימות השנה? כלומר, איזה סוג אבנת היה לובש? אחד אמר של כלאיים, ואחד אמר של בוץ, כלומר, אחד מהם סובר שזה אבנת שעשוי מכלאיים, כלומר כמו הכהן גדול. ואחד אומר שזה של בוץ, שזה כמו הכהן גדול ביום כיפור, אבל לא כמו במשך ימות השנה. אומרת אמרה הקדושה, אנחנו רוצים לבוא ולהוכיח, מי סובר את מה? תסתיים, לרבי יהודה אמר של כלאיים, כלומר רבי הוא זה שסובר שאבנת של הכהן אדיוט זה אבנת של כלאיים. מאיפה? נתניה. אין בין כהן גדול לכהן אדיוט, כלומר ההבדל היחיד בין כהן גדול לכהן אדיוט, אלא אבנת, דברי רבי, כלומר ההבדל היחיד בין כהן גדול לכהן אדיוט, זה רק אבנת. כבר נבהר על מה מדובר פה, על איזה יום, כבר נראה. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, אף לא אבנת. גם אבנת אין הבדל ביניהם. מה ההבדל? בוא נראה, אומרת הגמרא, אימת. מתי אתה מדבר פה אין בין כהן גדול לכהן גדול, לאדיוט? ודאי וודאי שמדברים פה על זמן שהכהן גדול לובש משהו שכמו כהן אדיוט, אומרת הגמרא. הנה אימא בשער ימות השנה, אם תרצה להגיד לי שמדובר פה על שער ימות השנה, שבזה נחלקו רבי ורבי אלעזר ורבי שמעון. שרבי ורבי אלעזר ורבי שמעון אומר שההבדל ביניהם זה אבנת, ושיטתו של רבי אלעזר ורבי שמעון גם לא אבנת. אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות, למה? אומרת הגמרא, טובה איקה, הרבה הבדלים יש בין הכהן גדול לכהן אדיוט של למה? שכהן גדול משמש בשמונה ואדיוט בארבעה. כלומר, הרבה הבדלים יש בין הכהן גדול לכהן אדיוט. אז ודאי וודאי שמה שרבי ורבי אלעזר ורבי שמעון נחלקו, זה לא על שער ימות השנה. כי בשער ימות השנה, הכהן גדול משמש בשמונה בגדים, והכהן אדיוט משמש בארבעה בגדים. אלא לאו ביום הכיפורים. כלומר, וככה הניסוח של הברייתא. תנא קמא, שזה רבי אומר, אין בין כהן גדול לכהן אדיוט אלא אבנת. כלומר, ההבדל ביניהם כך. כיוון שבשער ימות השנה, הכהן אדיוט לובש אבנת של כלאיים, אבל בכיפור בא הכהן גדול ולובש אבנת אחר מאשר הכהן אדיוט של בוץ. אז אם ככה, הכהן גדול ביום הכיפור שלובש בגדי לבן, זה לא לגמרי דומה לכהן אדיוט בשאר ימות השנה, זה דברי רבי. רבי אלעזר ורבי שמעון אומר, אף לא אבנת. למה? כי במשך ימות השנה, הכהן גדול והכהן אדיוט לא לבשו את אותו אבנת, לכן כאשר הגיע יום הכיפורים, אין גם הבדל ביניהם לגבי אבנת, כי הכהן גדול היה לובש לגמרי את הבגדים שמתלומים לכהן אדיוט. אומרת הגמרא, תראות לכך, אמרה, לא.
אומרת הגמרא הקדושה, אין הכרח לומר מה שאתה אמרת שמדובר על יום הכיפורים. לעולם בשאר ימות השנה. כלומר, אני יכול לומר לך שהברייתא הזאת שכעת ראינו, זה מדובר על שאר ימות השנה. באנך דשבין. מה הכוונה באנך דשבין? כלומר, יש ארבעה בגדים שבמשך ימות השנה כהן גדול וכהן אידיוט לובשים אותו דבר. כלומר, את הקטורנט, את המכנסיים, את המצנפת ואת האבנט. בארבעת הבגדים האלו נחלקו רבי ורבי אלעזר ורבי שמעון, האם יש הבדל בין הכהן גדול לכהן אידיוט, שלפי דעת רבי אין שום הבדל... מה זה אין שום הבדל? טעיתי. שלפי דעת רבי ההבדל הוא אבנט. למה? כי במשך ימות השנה הכהן גדול לובש אבנט של קיניים והכהן אידיוט לובש אבנט של בוץ, ולפי דעת רבי אלעזר ורבי שמעון אף לא אבנט, הכוונה שאין ביניהם שום הבדל, גם האבנט לא, כלומר בארבעת הבגדים השווים אין שום הבדל. בכל אופן הגמרא אמרה שאין הכרח לומר שרבי הוא זה שסובר שהכהן גדול במשך ימות השנה היה לובש אבנט של קיניים. אומרת הגמרא, כי אתה רבין, רבין הגיע מארץ ישראל והוא אמר כעת אחרת כמו שנראה, ואת המחלוקת שהוא אמר, הוא אמר אותה בצורה מפורשת יותר. אבנתו של כהן גדול ביום הכיפורים, דברי הכל של בוץ. כלומר כולם סוברים שזה של בוץ, אין הבדל, ודאי וודאי, כי כך כתוב בתורה. בשאר ימות השנה, כלומר בשאר ימות השנה מה האידיוט לובש? דברי הכל של כלאיים, כולם לובשים, סוברים שבשאר ימות השנה כהן גדול לובש כלאיים. כמו שכתוב בתורה הקדושה לגבי אבנה של כהן גדול. לא נחלקו, כלומר מחלוקת של רבי ורבי אלעזר ורבי שמעון, אלא באבנתו של כהן אידיוט, בין משאר ימות השנה, בין ביום הכיפורים. הכוונה בזה, כאשר הכהן אידיוט בא ולובש אבנת ביום הכיפורים לתורך איזה עבודה מסוימת, או כאשר הכהן גדול הוא בא ולובש את הבגדי לבן, אז בזה ההבדל ביניהם. רבי אומר של כלאיים, כלומר רבי אומר שהכהן אידיוט לובש אבנת של כלאיים, רבי אלעזר ורבי שמעון סובר של בוץ, כלומר הוא היה לובש תמיד אבנט של בוץ. אז אם ככה המחלוקת ביניהם הוא איזה אבנט היה לכהן אדיוט. ופה רבין ורב אידי אין ביניהם מחלוקת, רבין ורב דימי אין ביניהם מחלוקת, אין ביניהם הבדל, רק ההבדל שרבין בא וביאר לנו מפורש מה כל אחד אומר. אם ככה ראינו מפורש שיטתו של רבי שהכהן גדול וכהן אדיוט היו לובשים אבנט של כלאיים. אומרת אמרה הקדושה, אמר רב נחמן בר יצחק, הפנן נעמית תנינה. גם אנחנו יכולים להוכיח הוכחה לכך, כמו שנראה כבר לגבי הדין ש... הגמרא מביאה כעת בברייתא, ששם מפורש להוכיח שאכן מה שרבי אמר, שהבנת של הכהן אדיוט זה היה מכיליים, כמו שנראה כעת. אמר רב נחמן בר יצחק, הפנן נעמית תנינה. כתוב בתורה הקדושה, ולבש הכהן מידו בד ומכנסי בד ילבש על בשרו. מה זה המילים על בשרו? על בשרו, מה תלמוד לומר? ילבש. מה הכוונה בזה ככה? כתוב על בשרו ילבש. כתוב ולבש ילבש. מה הכפל לשון הזה? מספיק להגיד ולבש. מה זה ולבש ילבש? אומרת הגמרא, מה תלמוד לומר ילבש? אומרת הגמרא, להביא מצנפת ואבנת להרמת הדשן. דברי רבי יהודה. הכוונה בזה ככה. כלומר, שכאשר עושים תרומת הדשן, זה עבודה גמורה, וגם אז צריך ללבוש אבנט ומצנפת. כלומר, חייבת ארבעת הבגדים. כי מה שכהן שעבד בחלק בגדים חסר, העבודה שלו פסולה, בא להגיד לנו שגם בזמן תרומת הדשן, זו העבודה הראשונה שהייתה נעשית במקדש ביום, גם אז היה חייבים לשים אבנט ומצנפת. רבי דוסה אומר, הפיסוק ולבש וילבש בסוף, בא ללמד אותנו משהו אחר. רבי דוסה אומר, להביא בגדי כהן גדול ביום הכיפורים שהם קשרים לכהן אדיוט. הכוונה בזה ככה. הכהן גדול הרי לובש בגדי לבן. מה היה עושה איתם לאחר יום הכיפורים? אומר לנו רבי דוסה, אמנם לעצמך, לכהן גדול זה כבר לא כשר, אבל לכהן אדיוט זה כשר. זה דעתו של רבי דוסה. על כך כתוב, ולבש ילבש, להגיד לנו שזה כשר ללבוש את הבגדים האלו לאדיוט במשך ימות השנה. אומרת הגמרא, אבל זה רבי והווה אומר על דברי רבי דוסה. רבי דוסה אומר שתי תשובות. רבי אומר, אמרתי עוד פעם רבי דוסה, איזה מיניות. רבי אומר, על דברי רבי דוסה, שתי תשובות בדבר. כלומר, יש לי שתי דחיות על דברי רבי דוסה. דבר ראשון, חדה, לאבנתו של כהן גדול ביום הכיפורים, לא זהו אבנתו של כהן אדיוט. הכוונה בזה כך. איך תיתן לכהן אדיוט במשך ימות השנה ללבוש את הבגדי כהן גדול של יום הכיפורים? הרי האבנת של הכהן גדול ביום כיפור, זה לא אבנט של כהן אדיוט. למה? כי מה רבי סובר, כמו שאמרנו להיל, שכהן אדיוט משמש באבנט של כליים. לכן, מה תשתמש עם האבנט של הבוץ שהכהן גדול לבש? הוא לא יכול להשתמש מזה במשך ימות השנה. זה אבנט שונה.
זה תשובה ראשונה. ועוד תשובה שנייה, אפילו אם תגיד שהיה אפשר להשתמש באבנט, אבל בגדים שנשתמשת בהם קדושה חמורה, כלומר שהכהן גדול נכנס עם זה לפני ולפנים לתוך קודש הקודשים, תשתמש בהם קדושה קלה של עבודה של כהן עליון, אלא מה תלמוד לומר? ילבש לרבות את השחקים. מה הכוונה לרבות את השחקים? הכוונה בגדי כהונה בלויים שהם גם כן קשרים לעבודה. כמובן לא בגדי כהונה קרועים, אלא בגדי כהונה בלויים הם גם כן קשרים לכהונה. בכל אופן, מה אנחנו ראינו מדברי רבי? ראינו מפורש מדברי רבי שהכהן אדיוט לא יכול ללבוש את האבנט של הכהן גדול מיום הכיפורים למשך ימות השנה. למה? כי במשך ימות השנה עובד הכהן אדיוט עם אבנט של כלאיים, מה שאין כן הכהן גדול ביום כיפור עובד עם אבנט של בוץ, לכן אי אפשר להשתמש בזה. אומרת הגמרא, ואז דה רבי דוסה לטעמי. כלומר רבי דוסה, מה שהוא אמר, שהפירוש של ילבש ללמד אותנו שכהן אדיוט יכול ללבוש את בגדי הכהן גדול למשך ימות השנה, הוא הולך גם לפי טעמו במקום אחר. לטניה, כתוב והניחם שם. כלומר לגבי הבגדים של הכהן כהן גדול אחרי שהוא השתמש איתם, כלומר בגדי לבן, מה עושה איתם? כתוב והניחם שם, מלמד שטעונים גנוזה. כלומר צריך לגנוז את אותם ארבעה בגדים ולא להשתמש בהם יותר, כלומר הם טעונים גנוזה. רבי דוסה אומר שלא ישתמש בהם יום הכיפורים אחר. כלומר כך, לכהן גדול כבר יותר אסור להשתמש בזה באותם בגדים, אבל מותר להשתמש בזה למי? לכהן אדיוט. הכהן גדול לא יכול כבר ביום כיפורים הבא להשתמש בזה, הכהן אדיוט כן יכול להשתמש. אם ככה, זה באמת מה המקור של רבי דוסה שאומר שהכהן אדיוט יכול להשתמש בהם. למה? כמו שאמרנו גם כן, רבי דוסה סובר שבמשך ימות השנה הכהן אדיוט לובש אבנט של בוץ, לכן זה מתאים לו. מה שאין כן רבי אומר, זה לא מתאים לו, כיוון שהכהן אדיוט במשך ימות השנה לובש אבנט של כליים, ממילא לא יכול ללבוש את אותם בגדים. אומרת מה טענו רבנן? מה קרה כאשר הרה פסול בכהן הגדול ביום הכיפורים ומינו אחר תחתיו? מה הדין כאשר הכהן הגדול המקורי חוזר לעבודתו? מה עושים כאן? אומרת מה, הרה בו פסול ומינו אחר תחתיו. כלומר, מינו כהן אחר תחתיו. מה הדין? של ראשון חוזר לעבודתו. כלומר, לאחר מכן, למשל דוגמה, הוא נטמע בזה תומה מסוימת, אז הראשון במוצאי יום כיפור חוזר חזרה לעבודה שלו, ושני, כל מצוות כהונה גדולה עליו. למה? כיוון שהוא שימש יום אחד אפילו בשמונה בגדים, מכאן ואילך כל מצוות כהונה גדולה עליו. כלומר, מה הכוונה? אסור לו להתאמות למתים אפילו לקרובים, אסור לו לפרוע, אסור לו לפרום, הוא אותו כהן גדול מאותם זמנים חייב לשמש בשמונה בגדים, ואסור לו להתחתן עם אלמנה. כלומר, כל מצוות כהונה גדולה, כמו שאנחנו נראה בעזרת שנבח בפרשת שבוע הקרוב, פרשת אמור, שם נראה את כל מצוות כהונה גדולה עליו. זה דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, לא. ראשון חוזר לעבודתו, כלומר הכהן גדול המקורי חוזר לעבודה שלו. שני, אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן אדיוט. כלומר הוא לא יכול בכלל להיות שום דבר. כלומר הוא לא יכול לעבוד בכלל בבית המקדש. אומרת הגמרא גם הוכחה לכך, אמר רבי יוסי, מעשה ביוסף בן אלם מציפורי, שהרה בו פצול בכהן גדול, כלומר קרה מקרה שהכהן גדול נפסל, ומינוהו, כלומר מינו אותו לתחתיו, כלומר את יוסף בן אלם, הוא גם היה כהן, נתנו לו הוא להיות כהן גדול ליום כיפור הזה, ואמרו חכמים, ראשון חוזר לעבודתו, שני, כלומר שזה יוסף בן אלם, אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן אדיוט. מה אתה בדבר הזה? מסבירה הגמרא. כהן גדול משום איבה. כוונה בזה כך. גם רבי יוסי מסכים שהוא מקבל את דיני הכהונה הגדולה, הוא חייב לשמש בשמונה בגדים. אבל זה יגרם איבה, יגרם שנאה, שאותו כהן גדול עכשיו רואה פה עכשיו שניים שעובדים בשמונה בגדים, גם הוא וגם אותו מחליף. לכן בעצם זה לא יכול להיות משום איבה, לא נותנים לכהן הזה לחזור ולעבוד. אומר לו, מי עכשיו אתה לא יכול יותר לעבוד בבית המקדש. ובתור כהן אדיוט גם כן אתה לא יכול להיות טוב, בסדר, תגיד לפחות להיות כהן אדיוט רגיל, גם אי אפשר. למה? משום מעניין בקודש ולא מורידים, כלומר אי אפשר לבוא ולהוריד. אחרי שכבר מינת אותו בתור כהן גדול, הוא היה פעם אחד כהן גדול, אתה לא יכול להגיד לו, מי עכשיו תחזור חזרה להיות כהן אדיוט. אומרת הגמרא, אמר רבי בר חנה, אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי. כלומר, הלכה היא כמו רבי יוסי, שבאמת אם מינו אותו, כבר לא מחזירים יותר אותו להיות כהן גדול. למה? כמו שאמרנו, משום איבה. ומדי רבי יוסי, שאם עבר ועבד, עבודתו כשרה. כלומר, רבי יוסי אומר, שאם הוא עבר ועבד בשמונה בגדים, כלומר אותו כהן המחליף, עבד בשמונה בגדים, כן העבודה שלו כשרה. למה? כיוון שסוף כל סוף הוא נקרא כהן גדול. כל מה שאמרנו לו לא לעבוד בבית המקדש, זה רק משום איבה. אבל אם בכל זאת עבדת וגרמת אפילו לאיבה, כשר העבודה שלו. אומרת אמרה, אמר רב יהודה אמר רב, הלכה כרבי יוסי. הוא מודה רבי יוסי שאם מת ראשון שחוזר לעבודתו. כלומר, רבי יוסי אומר שאם מת הכהן המקורי, אז אותו אחד שהחליף אותו ביום כיפורים יכול הוא ולעבוד בתור כהן גדול. אומרת אמרה פשיטה, מה החידוש בדבר הזה? דבר ברור,
למה שנחשוב שהוא ייפסל? מה הוא עשה? בסך הכל הוא כהן גדול, צדיק, מקשר. למה שלא נגיד שהוא יכול לבוא להחליף אותו אחרי הפטירה של הכהן המקורי? אומרת הגמרא, החידוש הוא, מה עוד התימה, הביא לצרה מחיים, כמה שמלן שזה לא כך. מה הכוונה? נסביר. אם תאמר שהשמני יבוא ויהיה קשר להיות כהן גדול לאחר הפטירת הראשון, כלומר, זה יקרה כמו צרה מחיים. צרה הכוונה אישה שנייה מחיים. כלומר, בחיי הראשון כבר תשרור תמיד איבה. למה? כי אותו כהן גדול המקורי תמיד ידע, זה המחליף שלי. וזה המחליף שלי, וזה יגרום מין שנאה, ולאדם הוא תמיד יחשוב אולי מתי הוא ימות, וכן זה הדרך, זה יגרום ביניהם מין שנאה, לכן היינו חושבים שאולי הוא לא יהיה קשר לבוא ולהחליף אותו בשביל לא לגרום את השנאה הזאת, כמה שמלן, שלא חוששים לכך, אלא בעצם אותו כהן גדול שמינו אותו ליום הכיפורים, אם נפטר הכהן המקורי, אפשר לבוא ולתת לכהן המחליף להיות כהן גדול, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.